Hi, Dar. Hi, Lon. Hi, Dar. Hi, פילון. היי, עכבר. היי, פילון. היי! מה קורה? קוראים לי יוחנן? אני גר היי, מה נשמע? קוראים לי פיל. אני פיל פילון. פיל פילון. פיל פילון, אפו ארוך, לא ידע כיצד לדרוך, רק היום נולד הפיל, וללכת לא רגיל. פיל, פיל, פיל פילון, הנה פילון והנה פילון, יו יו פילון, יו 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 פילון. שלום, נעים מאוד. קוראים לי אדר. מה קורה? אני שמחה שהכל בסדר! הכל בסדר! יש לי גם הכל בסדר! התחלתי לנחור היום, אני לא מבין מה קורה לי. Bye. See you later, my dear booby. Hi, Lon. Hi, Dar. Hi, Lon. Hi, Dar. Hi, Lon. Hi, Dar. Bye, Lon.